גיל, בוקר טוב, מה שלומכם? בוקר אור, בוקר אור. טוב, שלום לכל מי שאיתנו. אנחנו פותחים את ז'אבו ברשת היום בשעה קצת שונה ממה שאנחנו רגילים בדרך כלל. אנחנו בדרך כלל נפגשים בימי חמישי. שנייה, אנשים עם סאונד, בבקשה לסגור אותו, כי זה עושה לנו רעש. כן, אז אנחנו מפגשים היום בשעה טיפה שונה, ב-11 בבוקר, אנחנו שומעים הרבה מאוד אנשים ברקע. אני פשוט אאלץ לסגור את הסאונד של אנשים. אוקיי, אז אנחנו היום עם דוקטור גיל הנקין, שידבר איתנו טיפה על תפיסת קיר הברזל ואיך השפיע על תפיסת הביטחון של ישראל למעשה. זה אחת ההרצאות בסדרה שלנו. אנחנו מתכוונים גם בשבוע הבא להיות פה ביום חמישי בשעה 19:00 כרגיל, עם הרצאה נוספת, ובשבוע לאחר מכן עוד אחת. צפויים לנו הרצאות מפי אריאל דד על הלחי, הימים האחרונים של הלחי, העצים והשבבים. צפויה לנו הרצאה מפי אופיר דיין, שכידוע היא גם ביתו של קונסול ישראל שעבר בניו יורק, אבל היא גם בפני עצמה נשיאת איגוד הסטודנטים תומכי ישראל באוניברסיטת קולומביה, והיא תדבר איתנו טיפה על הקשיים שיש כדי לעשות הסברה באוניברסיטאות בארצות הברית. וצפויים לנו עוד הרבה מאוד דברים נוספים, כמובן, בהמשך. התקופה הזאת, כידוע, היא לא פשוטה, ואנחנו לא יכולים לארח במוזיאון, אבל אנחנו מזמינים אתכם, כמובן, להמשיך להתעדכן באתר שלנו ובפייסבוק. יש לנו מבצעים על ספרים, יש לנו עוד אירועים, וכמובן שנשמח לשמוע מכם גם לגבי השעה הזאת. יותר נוח לכם בשעה הזאת, יותר נוח לכם בשעות אחרות. נשמח לשמוע ולדעת, אבל חלס עם הדיבורים שלי. ובטרם נתחיל עם דוקטור גיל הנקין, נשמע טיפה ממנכ"ל המכון גדעון מיצ'ניק. גדעון? בוקר טוב ולפני צהריים טובים. אני בכוונה פתחתי או בחרתי לפתוח את השיח איתכם ואת ההרצאה מחוץ לבית ז'בוטינסקי, ובמידה והרעש יגבר על הניסיון, אז אנחנו נעשה שינוי תוך כדי תנועה, אבל רציתי פשוט להמחיש לכם את מראה הרחוב שבו נמצא מוזיאון מכון ז'בוטינסקי, מוזיאון ז'בוטינסקי ובית ז'בוטינסקי במצודה, כאשר אנחנו בתקופה האחרונה, יותר נכון לפני כשלושה שבועות, נאלצנו לסגור את המכון לקהל, לפני יום הכיפורים נאלצנו לסגור את המכון ולצמצם מאוד מאוד את מתכונת העבודה, רק למתכונת חיונית, ועדיין אנחנו ממשיכים באותו פרויקט ג'אבו ברשת, פרויקט ג'אבו ברשת שהתחלנו בו, מיזם ההרצאות שהתחלנו בו בסגר הקודם, מסגר לסגר, ואני מאוד מקווה שיחד איתכם ועם המרצים שמצטרפים אלינו לאורך הדרך, אנחנו נצליח ליצור העשרה תוך כדי סגר, כי סך הכל הזמן שקיים ניתן לניצול בצורה מיטבית. אני אראה לכם קצת את הרחוב שנראה מאוד מאוד ריק, ויחד איתכם אני אכנס לתוך המכון כדי שאני אוכל לדבר בצורה יותר מיטבית. אבל ככה נראה הרחוב, רחוב המלך ג'ורג', שבדרך כלל הוא רחוב מאוד מאוד צוען. ככה נראית הכניסה למכון ז'בוטינסקי, שאנחנו לא רואים את הקהל בתקופה האחרונה. והמטרות של ההרצאות הללו הן מקרבת את המורשת, לא רק של ז'בוטינסקי, את המורשת הרוויזיוניסטית, אלא עכשיו יותר טוב, אמיר? עכשיו כשנכנסת, כן, טיפה יותר טוב. מצוין. אז אני עכשיו נמצא בכניסה למצודה, אתם רואים פה גלריה ארוכה של דמויות, במקרה הזה של נציגי הליכוד בכנסת, בהנהלת ההסתדרות הציונית היהודית, אפרופו בחירות להסתדרות הציונית שאמורות להתקיים בימים אלו. אנחנו נמצאים גם על רקע של טובות ושלטים לזכרם של בגין וזאב ז'בוטינסקי, כולל הפסוק שהגיע הזמן באמת לתקן אותו, טוב אשר תגיד להם בשמי, לא שני דברים כי אם שלושה, לקבוץ ברזל, לשים עליהם מלך וללמוד צחוק.
את זאת כתב ז'בוטינסקי ושם בפי גיבורו שמשון בספר או ברומן שמשון שיצא לאור בשנות ה-30. ראשית, תודה לך יגיל על ההצטרפות להרצאה. יגיל, חבר יקר, עודה גם איש מילואים שלי לשעבר, שההרצאה האחרונה ששמעתי מפיך הייתה... נשאר במתח, אנחנו לא שומעים אותך, גדעון. טוב, אנחנו איבדנו את גדעון. טרומפלדור, גם קיר הברזל עלה שם מטבע הדברים, ועל מנת לא להכביר יותר מדי, יותר מדי מילים, לא על הנושא ולא לפני ההרצאה, יש טוענים, ואולי גם אתה, שתפיסת קיר הברזל של זאב ז'בוטינסקי לא נעלמה עם זאב ז'בוטינסקי. יש בכירים שטוענים, וביניהם פרופסור איציק בן ישראל ואחרים, שתפיסת קיר הברזל השפיעה על בן גוריון אולי יותר רבים מכירים אותו. יש את גם את חמשת הממים, תפיסתו המדינית חברתית של זאב ז'בוטינסקי. ואנחנו ממליצים לכם להצטרף בימים אלו של סגר לדף הפייסבוק של מכון ז'בוטינסקי, להיכנס לאתר מכון ז'בוטינסקי, למרות שאנחנו במתכונת חירום, הארכיון ימשיך לתת מענה גם בימים אלו. אנחנו נמצאים שבוע, לפני יום השנה ה-140 לולדו של זאב ז'בוטינסקי, שיחול בסוף השבוע הקרוב, 17-18, באוקטובר 1880. יגיל, תודה רבה, שא דבריך ובהצלחה, ותודה לכם הצופים. ואם נהניתם, ספרו לאחרים. תודה ויום טוב. צהריים טובים. אז לטובת האנשים שלא מכירים, אני יגיל הנקין, דוקטור להיסטוריה צבאית, מרצה במכלל פיקוד ומטה של צה"ל, עמית במכון ירושלים לאסטרטגיה וביטחון. ההרצאה הזאת איכשהו עברה כמה גלגולים. זאת אומרת, בהתחלה פנה אליי גדעון ואמר, אולי תדבר, זה היה בגלל... מאמר שכתבתי על קרב תל חי והשפעתו על תפיסת הביטחון של היישוב, אולי תדבר על טרומפלדור וקיר הברזל. מן הון להון בדרכים לא לגמרי ברורות התגלגלנו, והתחלנו ואנחנו מגיעים פחות על טרומפלדור וקיר הברזל, יותר על קיר הברזל בעצמו ועל ההשפעה של... לא רואים את המרצה, רואים אותך וגם לא שומעים. מה? רגע, שנייה אחת. עכשיו רואים אותך. עכשיו שומעים יותר טוב? עכשיו רואים לפחות. הרואים לא ישתנה כי לא זזתי מהמצלמה. שומעים, אני יכול להזיז את המיקרופון. שומעים עכשיו? לא שומעים. רואים? לא שומעים. שומעים חלש. שומעים אותי עכשיו? אני שומעת טוב. כנראה תלוי ב... באיזה מיקרופון. שומעים חדש, והתמונה, אם רואים את המרצה או לא, זה תלוי במחשבים שלכם, או בטלפונים, איך שאתם מזיזים את התמונה, ואני מציעה לעשות את כולם במיוט, שלא יוכלו לבטל את המיוט שלהם, כי אחרת, לפי ניסיוני, יהיה פה סיסו ושמחו. תודה לכולם. אם אתם רוצים להעיר הערות, תכתבו לנו אותם, במקום להגיד אותם, כי אנחנו באמצע הדברים... דוקטור הנקין באמצע הדברים, וזה קצת מפריע. אז אנחנו נטפל בזה, אבל פשוט עדיף לכתוב במקום להתפרץ. תודה. טוב, אז נתחיל קודם כל עם מה שאין בהרצאה. ההרצאה היא לא ניסיון לומר שז'בוטינסקי ידע הכל או היה אחראי להכל. יש, מצאתי ויכוחים גדולים ועצומים שרבים על הנושא הזה, אבל האמת זה לא כל כך מעניין אותי. זאת אומרת, אני חושב שזכויותיו של ז'בוטינסקי וזכויותיו של בן גוריון מספיק גדולות כדי שאני לא אצטרך לריב מי מהם אחראי לכל נקודה בדיוק. מה כן מעניין אותי? מעניין אותי ההתפתחות של רעיון קיר הברזל, המשמעות שלו וההשלכות שלו מאז ועד היום. ואני רוצה להתחיל את העניין של קיר הברזל קצת קודם, כי אמרנו כבר תל חי. אני רוצה להתחיל אותו בין השישי לאחד עשר. כלומר, בוויכוחים שהיו לפני י' באדר תף ריש פי, 1 במרץ 1920, התאריך של קרב תל חי. תל חי הייתה יחידה, נקודת יישוב מבודדת למדי בגליל העליון,
לידה כפר גלעדי, לידה מטולה, וזהו בערך. הימים הם ימי ההפקר שאחרי מלחמת העולם הראשונה. הבריטים והצרפתים מחלקים את המזרח התיכון. תושבי המזרח התיכון לא תמיד לגמרי אוהבים את זה. בפרט בלבנון של היום, שלהבנתם היה להם כמה הבטחות יותר רציניות, לבנון וסוריה. האמיר פייסל של חושב שהבטיחו לו קצת יותר, וכשהצרפתים נכנסים לשם ולא מגלים רצון מיוחד לתת לו את כל מה שהוא רוצה, מתחיל מרד גדול נגד הצרפתים. שהמרד הזה זולג עד אזור הגבול שבין השטח הבריטי לשטח הצרפתי, להלן הגליל העליון. זה לא שהמרד כוון באופן ספציפי נגד... עדיין לא שומעים? אני לא מצליח להבין מה קורה פה, יש חלק שמתלוננים על זה שלא שומעים. הם צודקים, אתה שומע אותי? אני שומע. הם צודקים, כי אני עכשיו עם הווליום עד הסוף של הרמקולים, ובדרך כלל אני עובד עם שליש ווליום. רגע, עכשיו? עכשיו מצוין. בסדר. רגע, תן לי לשים אוזניות, שאני לא יהיה חרש. אוקיי. דבר, תמשיך לדבר. עכשיו שומעים אותי? עכשיו אתה נשמע, אצלי לפחות, הרבה יותר טוב. אני תוהה מה קורה אצל האחרים. אוקיי, אז עכשיו הייתה בעיה טכנית, אז אני אתחיל בעצם מההתחלה. תודה לך. המקום שצריך להתחיל בו, את הדיון הזה בקיר הברזל, הוא בין השישי לאחד עשר, כשמו של מאמר מפורסם, שעוסק בימים שבין השישי במרץ, בין השישי באדר, לי"א באדר, תף ריש פי, עד 1 במרץ 1920, הימים לפני קרב תל חי. באותו זמן, המזרח התיכון, אחרי מלחמת העולם הראשונה, הוא בלגן די רציני. הבריטים והצרפתים מחלקים ביניהם את אזורי ההשפעה שלהם, והתושבים המקומיים לא תמיד מרוצים לגמרי מאזורי ההשפעה האלה. במיוחד לא מרוצה האמיר פייסל, מלך סוריה, שהוא מאמין שהיה אמור לקבל קצת יותר ממה שהצרפתים מוכנים לתת לו. קצת הרבה יותר למעשה, ומזה מתחיל מרד. עכשיו, המרד לא מכוון באופן ספציפי נגד היהודים בסביבה. הם לא קשורים, אף אחד, יש פשוט כל כך קצת יהודים בסביבה, שאף אחד לא באמת שם אותם במרכז. אבל זה לא לגמרי משנה. כי ברגע שיש לכם המון אנשים שמנסים להרוג אחד את השני, מי שתקוע באמצע זה עמדה ממש לא טובה. הצרפתים באים לפעמים לעשות סריקות אצל היהודים, לברר האם יש פה מורדים, או שהם דורשים איזשהו אירוח. המורדים לא מאוד מרוצים, אז הם רוצים לראות האם יש פה צרפתים או לא. יש גם כמה שונאי ישראל. אחד ממנהיגי המורדים, שהוא דווקא פרו-יהודי למדי, מזהיר אותם שיש איזשהו קצין ארטילריה עוסמני לשעבר שבא בראש המורדים, והוא שונא לגמרי את היהודים ורוצה להשמיד אותם. בגליל העליון יש כמה עשרות מגינים. מצפון לאיילת השחר אין כמעט כלום, כמו שאמרתי. יש את כפר גלעדי, שיישוב של אנשי השומר, הנקודה החקלאית תל חי שנמצאת במקום לא טוב להגנה, ומטולה שננטשת ונתפסת וננטשת מחדש, ונתפסת מחדש. ובמרכז, בתל אביב, יש עכשיו דיון גדול מה עושים עכשיו עם הגליל העליון. בניגוד למה שאנחנו מצפים, ז'בוטינסקי נגד להחזיק בגליל העליון. התפיסה של ז'בוטינסקי בשלב הזה אומרת, מה שאנחנו צריכים זה ארגון צבאי יהודי, בחסות הבריטים, הגדוד, יש גדודים עבריים כזכור, ורק עם הדבר הזה אנחנו יכולים להחזיק. למה? כי כשיש מאבקים בין מדינות, בלי חסות מדינית, אנחנו לא באמת יכולים להצליח בעצמנו. אז הוא אומר, אין לנו שם, עם 50 אי אפשר להחזיק, אפילו עם 500, אז צריך לומר לאנשים, חזרו משם ובנו פה את הקיים. זאת אומרת, איפה שיש לנו חסות בריטית אנחנו יכולים להצליח,
איפה שאין חסות בריטית, אנחנו לא יכולים לנהל מדיניות בפני עצמנו. מהצד השני, אנשים כמו בן גוריון, ברל כצנלסון, מדברים הרבה מאוד על הצורך של לא לסגת, כמו שאמר אהרון שר, שנהרג בתל חי זמן קצר קודם, במקום בו תעבור המחרשה, שם יעבור הגבול. אז יש ויכוח, אלא מה, שמתווכחים, מתווכחים, מתווכחים ומתווכחים, ועד שהתגבורת הראשונה בכלל תורחת ועולה לה לתל חי, אז הם מוצאים את שרידי תל חי וכפר גלעדי נסוגים, חלק נסוגו דרך בירות, דרך הכפר הידידותי טייבה בדרום לבנון, דברים השתנו מאז, וחלק נסוגו לכיוון, הגיעו לכיוון איילת השחר, ופוגשים שם את התגבורת בראשות אליהו גולום, שמנסה לעלות, אלא מה? קצת מאוחר מדי. היה כידוע קרב מאוד מפורסם בתל חי, יוסף טרומפלדור ועוד חמישה אחרים נהרגו בקרב, שניים נהרגו קודם מהשמונה שקבורים שם, והגליל העליון ננטש לכמה זמן. נקודת ההתחלה הזאת היא חשובה, גם בגלל שאנחנו רואים איפה היו בנקודת הזמן הזאת התפיסות הביטחון. ז'בוטינסקי עדיין בונה על האמונה שלו, אנחנו, בריטניה באה לעשות את מה שהיא הבטיחה, כלומר להקים בית יהודי לעם היהודי בארץ ישראל, ואנחנו צריכים גיבוי של מעצמה. אמנם כשאנחנו מסתכלים על מה שקורה היום, קשה לזכור את זה, אבל בריטניה באותו זמן הייתה המעצמה מספר אחת בעולם. היה לה את הצי הכי גדול, היה לה את שטח השליטה הכי גדול בעולם. לא לחינם אמרו שהשמש איננה שוקעת באימפריה הבריטית, כי פשוט היה לה טריטוריות איפה שלא תרצו. אוסטרליה וניו זילנד ואפריקה ורודזיה הצפונית והדרומית ועוד כהנה וכהנה וכמובן הודו. זאת אומרת, בכל מקום שהייתם בעולם הייתם מוצאים איזושהי אימפריה בריטית כזאת או אחרת. וז'בוטינסקי בשלב הזה גם חושב שהדרך הנכונה זה לפעול בתוך האימפריה הבריטית וככה להבטיח לנו את המעמד. אחרים מסתכלים על זה מזווית אחרת. הם אומרים, הסיפור של הביטחון שלנו יישג על ידי בעצם חקלאים יהודים חמושים. איפה שאנחנו נתיישב, שם תהיה הגנה. התפיסה היא מאוד ברמה יישובית, כי כשרואים את הוויכוח הזה, אז צד אחד מחמיץ בדיעבד את זה שהבריטים הולכים לעשות לנו חתיכת פליק פלק בשנים הבאות, והצד השני מחמיץ בדיעבד את זה שיש לנו סיפור שהוא הרבה יותר גדול מכמה פושטים שיבואו להפריע לכמה יישובים. למעשה כולם מחמיצים את זה. ב-1920, זמן קצר אחרי זה בירושלים, יש את מה שנקרא פרעות נבי מוסה בחג הפסח. הפרעות האלה מתפשטות מעלייה לרגל לקבר נבי מוסה והופכות לפוגרום פול טיים בירושלים עם הרוגים ועם קבוצת הגנה עצמית שירגן שוב ז'בוטינסקי, והבריטים עשו את הדבר ההגיוני וזרקו אותו ואת כל המגינים לכלא כדי להיראות אובייקטיביים. אנחנו זורקים גם את הפוגרומיסטים וגם את מי שמתגונן. בסוף נתנו להם חנינה, אבל לא לפני שדנו אותם ללא מעט שנים. אבל הנקודה שבשלב הזה, השאלה הגדולה היא זה מי האויב, והתפיסת ביטחון היא תמיד מושפעת מהשאלה מה האתגר, מה הולך לקרות פה. אין שום דבר שיורד מהשמיים ואומר לנו ככה זה הולך להיראות. יש לנו השאלה של ניתוח המצב. ובשלב הזה כולם יודעים, המצב הוא נורא פשוט. אנחנו מגיעים לכאן, מי שפתח קרא את אלטנוילנד של הרצל, יודע שהערבים יקבלו אותנו בברכה. למה? כי אנחנו מביאים פיתוח, אנחנו מרוויחים מכאן, הם ירוויחו. כמובן יהיה גם שוויון זכויות, אבל אין להם שום סיבה להתנגד, כי האינטרסים האמיתיים שלהם הם שהיהודים יגיעו לפה ויהפכו את פיסת השממה עם הביצות שיש כאן לארץ פורחת. זאת התפיסה של כמעט כולם. כשכותבים על קרב תל חי, מסבירים שהייתה הסתה מצד האפנדים. זה בפועל, בדיעבד, אנחנו יודעים שזה היה טרגדיה של טעויות, אבל הרעיון הוא שיש את האפנדים העשירים בעלי הקרקעות, והם מנצלים את החקלאי הבור שלא מבין שהם מנצלים אותו. וגם ז'בוטינסקי עדיין באותו תפיסה. אפילו אחרי שהוא נתקל בראש ההגנה העצמית בירושלים, בקבוצות הפורעים הדי גדולות,
שבאותו זמן חלקם צועקות סוריה הדרומית ופייסל, ולאו דווקא פלסטין, דברים משתנים בעולם, אבל עדיין באים מתוך איזושהי תפיסה של לאום כלשהו, עדיין גם הוא כותב ב-1921 על הפנדים בנוסח זו או אחרת, ועל הפלאחים, ומבחינתו זה לא אותו דבר. אלא מה? שאצלו קורה שינוי מאוד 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 מהיר. די מהר, לא עובר הרבה זמן אחרי שהוא כותב את סיפור, קיר את הסיפור הזה, והוא מגיע למסקנה שזה לא זה. הסיפור הוא לא הערבי הבודד פה ושם, הוא גם לא העניין של הערבים שמסיתים. אומר, חבר'ה, יהיה לנו פה סכסוך לאומי. הוא מקדים כאן בכמה שנים את רוב הממסד הציוני. שוב אני אגש לטרומפלדור להקדמה, יש הביוגרפיה הראשונה של טרומפלדור בעברית יצאה ב-1924. היא יצאה בעוד מהדורות שהחשובה בהם ב-1946. מי שמשווה את המהדורות רואה שקרו דברים מעניינים לקרב תל חי עם השנים. הוא הופך להיות מהתקלות עם כל מיני בדואים לסכסוך לאומי, הוא נהיה ארוך פי שניים במהדורות המאוחרות, והדברים שהלוחמים הערבים אומרים במהלך הקרב, הם מעידים יותר ויותר על מאבק לאומי. זאת אומרת, כשהמחבר כתב את מה שהוא כתב ב-1924, הוא עדיין חושב שיש פה איזושהי תקרית, אבל תקרית מהסגנון הישן של כל מיני בדואים וכל מיני פושטים לא מאוגדים ולא מסודרים. זה ב-1924. כשהוא כותב ב-46, הוא כבר מבין שיש פה סכסוך לאומי גדול. ז'בוטינסקי בעניין הזה מקדים איתו. ב-4 בנובמבר 1923, הוא כותב בכתב עת רסזווייט ברוסית, באודסה. סליחה, אני לא בטוח אם זה היה באודסה, אבל הוא כותב ב-1923 את המאמר על קיר הברזל, שאני אצטט ממנו בהרחבה, כי על המאמר הזה, זה מאמר שנכון לגביו, שהרבה יותר אנשים מצטטים ממנו מאשר קראו אותו. אז כדאי לצטט בהרחבה כדי לראות את התפיסה שהוא מציג פה. קודם כל הוא מתגונן בפני הטענה שאומרים שהוא שונא את הערבים. את מחברם של השורות האלה חושבים לאויבם של הערבים, למצדד גירושם מן הארץ וכולי. אין זה אמת. מבחינה רגשית, יחסי לערבים הוא כיחסי אל כל שאר העמים, שוויון נפש אדיב. מבחינה פוליטית, נקבע יחסי על סמך שני עקרונות. האחד, גירושם של הערבים מארץ ישראל באיזו צורה שהיא, נחשב בעיניי לבלתי אפשרי בהחלט, בארץ ישראל יהיו תמיד שני עמים. והשני, אני גאה על השתייכותי לאותה קבוצה שניצחה את תוכנית הלסינג פורס, לא בשביל היהודים בלבד, אלא בשביל כל העמים, ויסודה הוא שיווי זכויות לעמים. ככל היהודים מוכן אני להישבע בשמנו ובשם צאצאינו, שלעולם לא נפר שיווי זכויות זה, ולא נעשה ניסיון לגירוש או לדיכוי. זאת אומרת, עד כאן, לכאורה זה די קונבנציונלי. הוא אומר, אני לא שונא ערבים, לא רק שאני לא שונא ערבים, אני בעד שוויון זכויות. אבל, כמו שאתם יודעים, אם אתם שומעים הצהרה גדולה של פוליטיקאי, ובאמצע יש את המילה אבל, תמחקו את כל מה שהופיע לפני אבל, ותתחילו מהאבל הלאה. במקרה הזה הוא לא מתכוון למחוק את מה שהוא אמר, אבל האבל הזה שלו, כאן הוא זורק את הפצצה. אומר, זה אני מאמין, האומר כולו שלום. ואולם, במישור אחר לחלוטין, מתייצבת השאלה אם אפשר להגיע להגשמת מחשבות של שלום בדרכי שלום. כי הרי דבר זה תלוי לא ביחסינו אל הערבים, אלא רק ביחסם של הערבים אל הציונות. זאת חתיכת פצצה. הרבה מאוד עד היום נוטים לחשוב שהכל הוא בסופו של דבר מה יעשו היהודים. אני קצת אעשה עוול לבן גוריון אם אני אקח את המשפט המפורסם שלו בהקשר, אבל אנחנו רואים את זה עד היום, כשמנתחים במדינת ישראל את המתרחש במזרח התיכון, לעתים קרובות מאוד מניחים שהסיבה היא אנחנו. אם קרה משהו בסדר זה אנחנו, אם קרה משהו זה לא בסדר זה אנחנו, ולמשל בוויכוח על האחריות למלחמת יום כיפור, יש
גישה שלמה שמניחה שלסדאת לא, המסכן לא הייתה ברירה אלא לפתוח במלחמה. למה? כי אנחנו עשינו טעויות כאלה וכאלה. מצד שני, לנו הייתה ברירה אם לעשות הטעויות הכאלה וכאלה. אז ז'בוטינסקי ב-1923 דוחה כבר את הרעיון הזה. הוא אומר, חבר'ה, לערבים יש מה לומר בעניין. אתם לא יכולים לנהל מדיניות ולהתעלם מזה שיש לצד שני. אני חושב שזה נראה טריוויאלי, אבל זה אחד הדברים הכי פחות טריוויאליים שיש. עד היום אני רואה דוקטרינות צבאיות, תפיסות, שכשקוראים אותם עד הסוף, רואים מה הצבא שלנו או של האמריקאים או הרוסים מתכוון לעשות, ואז שואלים את עצמכם, ואתם שואלים את עצמכם, מה לגבי האויב? מה הוא מתכוון לעשות חוץ מלבוא ולחטוף חצי טון של TNT בראש? ובחלק מהתפיסות האלה אין תשובה, כי הן מנתחות, כי אחד הכשלים הכי נפוצים, אתה מנתח מה אתה רוצה לעשות, אבל שוכח שהאויב שלך הוא לא טיפש, וכמו שאתה רוצה להרוג אותו, הוא רוצה להרוג אותך, והוא ישתדל לא להיהרג באותו זמן, רוב הזמן, ולכן הוא יעשה מאמצים שמה שאתה מתכנן לא יתגשם. רק שנייה. ואז מהנקודה הזאת יוצא ז'בוטינסקי ואומר, על השלמה מרצון בין ערביי ארץ ישראל לבינינו, אין מה לדבר כלל, לא כעת ולא בגבולות העתיד הנראה באופק. אי אפשר לחלוטין לקבל את הסכמתם מרצון של ערביי ארץ ישראל להפיכתה של ארץ ישראל האחת מארץ ערבית לארץ בעלת רוב יהודי. והוא ממשיך, יש לו לכל קורא מושג כללי על דברי ימי ההתיישבות של ארצות אחרות. אני מציע לו להיזכר בכל הדוגמאות הידועות, ויועיל נא לאחר בדיקת כל הרשימה לנסות ולמצוא לכל הפחות מקרה אחד שבו נעשתה ההתיישבות בהסכמתם של ילידי המקום. לא היה מקרה כזה. ילידי המקום, אחת היא תרבותיים או לא תרבותיים, שהוא אומר תרבותיים זה מה שאנחנו נקרא היום מערביים בעיקר, נלחמו תמיד בהקשנות נגד המיישבים, אחת היא תרבותיים או לא תרבותיים. והוא אומר שזה גם לא קשור באיך שאתם תתנהגו. למה? כי בני אדם לא אוהבים שמשתנה להם הארץ שלהם, שהם רואים אותה כשלהם. עמיתיהם של קורטז ופיזרו, או נאמר, אבותינו בימי יהושע בן נון התנהגו כשודדים. ואולם, האבות המאגרים, האנגלים והסקוטים, החלוצים האמיתיים הראשונים של אמריקה הצפונית, היו בחירי האדם, בעלי אתוס מוסרי גבוה, או פתוס מוסרי גבוה, שלא רצו לגוע לא רק באיש אדום האור, אלא אפילו בזבוב. הוא אומר, זה לא קשור גם כמה שטח פנוי יש. זה אין שום יליד מקום בשום מקום ובשום זמן, יכול להסכים לכל התיישבות שהיא. כל עם שהוא מיושבי הארץ, בין שהוא עם תרבותי ובין שהוא עם פראי, רואה בארצו את ביתו הלאומי, בו הוא רוצה להיות ולהישאר לעולמי עד בעל בית גמור. לא רק לבעלי בית חדשים, אלא גם למשתתפים או לשותפים חדשים בהנהלת משק הבית, הוא לא ייתן רשות כניסה מרצונו הטוב. ועכשיו הוא מפנה את החיצים שלו כלפי פנים. עושי השלום בקרבנו מנסים לשדל אותנו, כאילו הערבים הם עוד טיפשים, שניתן לרמותם על ידי ניסוח מרוכח של מטרותינו האמיתיות, או שבט אוהב בצע שיוותר לנו על בחורתו בארץ ישראל תמורת רווחי תרבות וכלכלה. אני חושב שכל מי שקרא את ספר המדע הבדיוני היהודי הטוב ביותר שיצא בדור האחרון, אני מתכוון כמובן למזרח תיכון חדש של שמעון פרס ומרדכי נאור, ראה שיש שם לגמרי את התפיסה שמה שיכריע זה רווחי תרבות וכלכלה. מה שידוע בתפיסה בתור החומוס בדמשק, תיירות, רווח כלכלי, פיתוח, כל הדברים הישנים, זהות, זה לא משנה. אבל ז'בוטינסקי אומר זה לא משנה. הוא שופט במה שנראה קצת טיפה למיושן את ערביי ארץ ישראל, כשהוא אומר על פיגרו מאחורינו בבחינה תרבותית ב-500 שנה, מבחינה רוחנית אין הם מכוננים בכוח הסבל שלנו, אף לא בכוח הרצון שלנו, אבל נספר להם מה שנספר,
הם מיטיבים להבין את הנעשה במעמקי נשמתנו, כשם שאנחנו מבינים את הנעשה במעמקי נשמתם. ולארץ ישראל הם מתייחסים לכל הפחות באותה אהבה אינסטינקטיבית, ובאותה קנאות אורגנית שבה התייחסו האצטקים אל מקסיקו שלהם, או הסיוקסים אל הערבה שלהם. ההזיה על כך שהם יסכימו מרצונם להגשמת הציונות תמורת נוחיות תרבותית או חומרית, שעתיד להביא להם המיישב היהודי, הזיה ילדותית זאת נובעת אצל חובבי הערבים שלנו מאיזה יחס של בוז שיסודו בדעה קדומה אל העם הערבי. פה אני צריך לומר שני דברים. אחד, כשהוא כותב על המשפט נוחיות תרבותית או חומרית, זה לא פעם ראשונה שהוא מופיע אצל ז'בוטינסקי. כשהוא כותב על יש לו את הסיפור שלו על הלילה מהקונגרס הציוני, שבו הרצל הוא בעד תוכנית אוגנדה, והוא יושב על גדות הנהר עם אחד מוותיקי הציונים, ועם איזושהי גברת צעירה, והם דנים בשאלה אם היטלר, סליחה, אני מצטער נורא, טעות פה, אני פשוט אתמול התעסקתי בהיטלר, אז חלילה וחס להשוות. אז זה התבלבל פליטת פה. בכל אופן, הם דנים בשאלה האם הרצל, האם הרצל ויתר על חזון ארץ ישראל, ואחד מהדברים שבהם ז'בוטינסקי, בפי הדובר האחר, שופט לחומרה את הציוני הבורגני הממוצע, אז הוא אומר שהוא רוצה בית לאומי, שהוא בית לאומי נוח ולא גדול מדי, נוחיות תרבותית או חומרית, כמעט במילים האלה, הוא משתמש, ושופט את הבורגני. אז הוא שופט כבר מזמן את הבורגני היהודי, בתור זה שהוא חושב שעניין של בית יהודי זה רק עניין של נוחיות, והוא חושב, שופט אותו גם על זה שהוא חושב שאם נביא מספיק נוחיות לערבים, אז הם יסכימו להגעתנו, או כמו שהוא אומר, הצגת דברים בלתי מבוססת על גזע זה, הרואה בו אספסוף רודף שלמונים, המוכן לוותר על מולדתו תמורת רשת טובה של מסילות ברזל. יש פה עוד גישה עקרונית של ז'בוטינסקי שהוא אומר, זה לא חוסר ההבנה שגורם לסכסוכים בין ציבורים. זאת ההבנה. זה לא שהערבים לא מבינים מה אנחנו רוצים. הם מבינים מה אנחנו רוצים. וזאת בדיוק הבעיה. הם אומרים, רבים מאיתנו עדיין סבורים בתמימותנו כאילו חלה איזו אי הבנה. אפשר להסביר להם כמה צנועות הם כוונותינו, מיד, היו הם מיד מושיטים לנו את ידם. ואז הוא מביא דוגמה מביקור של סוקולוב, ועונה לו עיתון ערבי אל קרמל, במאמרו הראשי, שאת משמעו אני מוסר על פי הזיכרון אך במדויק. הציונים מתרגשים לשווא, אין כאן שום אי הבנה. מר סוקולוב אומר את האמת, אך הערבים יודעים אותה יפה גם בלעדיו. מובן שהציונים אינם חולמים עכשיו על גירוש הערבים. לא דיכויים, לא על ממשלה יהודית. מובן שברגע הנוכחי הם רוצים רק בדבר אחד, שהערבים לא יפריעו להם לעלות. רק בזה רוצים הציונים. ודווקא בזה אין הערבים רוצים, משום שאז יהפכו היהודים לרוב, ואז ממילא תוקם ממשלה יהודית. ואז יהיה תלוי גורלו של המיעוט הערבי ברצונם הטוב של היהודים. ושלא נוח להיות מיעוט? על זאת היהודים עצמם מספרים בדרך נמלצת מאוד. ומשום כך אין כאן שום אי הבנות. היהודים רוצים בדבר אחד בלבד, עלייה חופשית, והערבים דווקא בעלייה יהודית זו אינם רוצים. אני לא אסקור את כל המאמר, כי אחרת רק מלעשות קריאה בו אפשר לעשות שיעור, שיהיה מעניין אבל מאוד מצומצם בעניין הזה, אבל הוא אומר, זאת הנקודה, הערבים מבינים יפה, הם לא רוצים להיות פה מיעוט, אנחנו רוצים להיות רוב, כלומר שהם יהיו מיעוט, אין דרך לרבע את המעגל. ובנוסף הוא אומר, שגם אין מה לחפש הסכמים שיתנו לנו את ארץ ישראל, משאר חלקי העולם הערבי. אומר, אילו גם היה אפשר, ואני מפקפק בכך, לשכנע את ערביי בגדד ומקה, שארץ ישראל אינה בשבילם אל החבל ספר קטן ובלתי חשוב, הרי בשביל ערביי ארץ ישראל, הייתה ארץ ישראל נשארת אז, גם אז לא חבל ספר, אלא מולדתם היחידה. ואז הוא מסביר למה זה לא באמת ייתכן אובייקטיבית,
שאנחנו נוכל בעצם לגרום לערבים הלאומיים של בגדד, מרקה ודמשק להסתלק משמירת אופייה הערבי של ארץ ישראל. הוא אומר שיש שתי צורות של מתן תמימורה כזאת, או כסף או סיוע פוליטי, או שניהם כאחד, ואולם אין לאל ידינו להציע להם לא זה ולא זה. אני חושב שבשנת 2020, עם כל המעגלים וההסכמים שקורים בזמן האחרון, זה מעניין מאוד הרעיון שהוא אומר כבר אז, שהשינוי זווית לגבי ישראל קורה על בסיס, אומר על, עם מי שרחוק פה, אומר יש שני מעגלים, המעגל הקרוב זה ערביי ארץ ישראל, המעגל הקרוב זה הערבים הרחוקים יותר. הערבים הרחוקים יותר, הוא אומר, הבעיה שלנו היא בעיה טקטית. אין לנו את היכולת פיזית לתת להם מה שהם רוצים. למה עקרונית יכול להיות שזה היה אפשרי? בגלל שהם רחוקים יותר, אז יש להם פחות את האינטרס של המולדת. אבל הוא אומר, זה לא רלוונטי. בסדר. הוא אומר, אנחנו נשענים על המנדט הערבי, לא יכולים לתת לערבים את מה שהם רוצים, שזה הלאומיות הערבית, אבל הרעיון הבסיסי שלו הוא בעצם, הוא מבדיל פה אבל, בטיעון נגד התמיכה כלשהי שעקרונית כביכול ייתכן, לא בשנת 1923, שהיה אפשר לקבל מערביי מדינות אחרות, אם היית יכול להציע להם, ואתה לא יכול להציע להם אז, לרעיון שערביי ארץ ישראל, מה לעשות, הם רוצים להיות פה הרוב, ואנחנו רוצים להיות המיעוט. ואז הוא אומר, בסופו של דבר, למה אנחנו צריכים מנדט? משמעותה בשבילנו נעוצה בכך שכוח חיצוני הטיל על עצמו התחייבות ליצור בארץ תנאי מנהל וביטחון כאלה, שבהם תהיה אוכלוסייה המקומית, למרות כל רצונה, משוללת אפשרות להפריע להתיישבותנו באורח מנהלי או פיזי. אני אזכיר שאחד ממושלי ירושלים, באו אליו נכבדי ירושלים הערבים ואמרו שאם יימשך המצב, אני כבר לא זוכר מה היה התירוץ באותו זמן, לא נוכל להבטיח את הביטחון בירושלים. אז הוא אמר להם, כבודם, זה לא תפקידכם להבטיח את הביטחון בירושלים, זה תפקידי להבטיח את הביטחון בירושלים, ואני אנקוט את כל האמצעים כדי שיהיה ביטחון בירושלים. עבד לו. אבל ז'בוטינסקי אומר, בעצם הרעיון של המנדט זה לא הפיתוח הכלכלי. הרעיון של המנדט זה שהיהודים יוכלו להפוך לרוב, בלי שהאוכלוסייה המקומית תוכל למנוע את זה מהם, ולכן הוא אומר, כל הניסיון לנהל איתם מסע ומתן, בעצם הוא לומר להם, אולי אתם תוכלו למנוע מאיתנו להפוך לרוב. אומר, זה לא יעבוד. וכאן הוא מגיע לחלקים הכי מצוטטים, של קיר הברזל, אבל שאני חושב שהכדאי נכון היה מה שעשינו וסקרנו את זה קודם. אין, הוא אומר שיש אפשרות, קודם כל הוא אומר, אם הציונות היא מוסרית, כלומר צודקת, הרי יש להגשים את הצדק בלא להתחשב בהסכמתו או אי הסכמתו של מישהו. ואם א', ב' או ג' רוצים להפריע בכוח להגשמת הצדק בשום שהם מוצאים אותו לבלתי נוח בשבילם, הרי צריך להפריע להם בזה ושוב בכוח. זוהי תורת המוסר ואין שום מוסר אחר. ללמדנו שז'בוטינסקי לא היה רלטיביסט. הוא לא חשב על לכל אחד יש את האמת שלו. הוא חשב שלכל אחד יש את התפיסה שלו, אבל הצדק מחייב בית לאומי לעם ישראל, אז צריך לעשות את כל מה שצריך בשבילו. אבל הוא אומר, אין משמע כל זה שאין להעלות על הדעת אפשרות של כל הסכם לרצון שהוא עם ערביי ארץ ישראל. זאת אומרת, מתי אפשרות שיהיה הסכם? רק אם לא ננסה. כל עוד יש לערבים אפילו זיק של תקווה להיפטר מאיתנו, הם לא ימכרו את תקוותם זו, לא בעד אי אלו מילים מתוקות, ולא בעד שום פרוסה מזינה של לחם בחמאה, ומשום דם כך דווקא, אין לראותם בחזקת הספסוף אלא עם. אף אם עם מפגר, אבל עם חי. עם חי מסכים לוויתורים בשאלות עצומות כאלה, רק כאשר לא נשארת לו כל תקווה. כאשר בקיר הברזל, לא נראה עוד אף סדק אחד, רק אז מאבדות קבוצות קיצוניות שסיסמתם בשום אופן לא את קסמן, וההשפעה עוברת לידי הקבוצות המתונות. רק אז יבואו אלינו המתונים האלה ובידם הצעה לוויתורים הדדיים. רק אז יתחילו הם לתת עמנו ביושר
בשאלות מעשיות כגון ערובה נגד גירוש מן הארץ, או שוויון זכויות, או בדבר ישות עצמית לאומית, ואני מאמין ומקווה שאז נוכל לתת להם ערובות כאלה שתרגנה אותם, ושני העמים יוכלו לחיות בצד זה בשלום ומתוך יחסי הגינות. שימו לב שאם במפה הפוליטית של ישראל, אם רוב החלקים הקודמים עושים צרבת לשמאל, אז יש, האמירה שלו על ויתורים הדדיים וישות עצמית לאומית יכולה לעשות צרבת לימין. ונחזור לז'בוטינסקי ונסיים. ואולם הדרך היחידה להסכם כזה הכיר הברזל, כלומר חיזוקו של השלטון בארץ ישראל, שלא יהיה נתון לשום השפעות ערביות, במילים אחרות, בשבילנו הדרך היחידה להסכם בעתיד, מתבטאת בהסתלקות מוחלטת מכל הניסיונות להגיע להסכם בהווה. זה ז'בוטינסקי, זה 1923. זה הרבה לפני שכל הציונות תפסה את זה. נקודת המפתח שבה הציונות בעצם הבינה שיש פה סכסוך לאומי גדול, זה פרעות תרפ"ט. והיא הבינה את זה כשזה לא היה כבר אפנדים, וזה גם לא היה התנגדות לציונים. למרות מאמצים של היסטוריונים חדשים יותר ופחות להציג את הפרעות בחברון בהקשר של התנגדות לציונות, אז קשה באמת לתפוס למשל שרצח הרוקח הוותיק של חברון נבע מהתנגדות לציונות דווקא. הבינו שיש פה, בשנות ה-30 הבינו שיש פה, התחילו להבין אחרי 29 שיש פה מאבק לאומי. גם אז ההתפתחות היא לוקחת זמן. כשבן גוריון כותב ב-1929 על ביטחון היישוב ותפקיד הסוכנות היהודית, הוא כותב, הוא מנתח את זה באמת, מתחיל לנתח שירושלים היא המקום הכי חשוב בארץ ישראל, במובן ידוע שכולה ירושלים כנגד ארץ ישראל כולה, וגם כותב על לאושרנו קרה נס היסטורי ונוצר רוב עברי בירושלים, והוא מתחיל לדבר על הטריטוריות שבהם היישובי, יהיה צריך לחבר את האזורים היהודיים, אבל הוא, כשהוא מדבר על חישובי כוחות, הוא בעיקר מדבר על מה אנחנו צריכים בשביל ההתגוננות מול פרעות, ועדיין פחות מהתפיסה של בוא נכין את עצמנו למלחמה הולכת בלתי נגמרת מול היישוב הערבי. לוקח ליישוב היהודי זמן לעשות את זה. פרעות תרפ"ט, המרד הערבי הגדול 1936-1939, ובסופו של דבר המרד והקמת מדינת ישראל. קיר הברזל יכול, הוא בעצם בשלב הראשון, כל זמן שאנחנו מאמינים בבריטניה, אז קיר הברזל הוא פחות ופחות. מה זה מאמינים בבריטניה? ז'בוטינסקי ראה את בריטניה כמי שתבטיח לנו את המנדט, כלומר היא תיקח צד ותדאג שמי שנמצא בארץ, הערבים, לא יוכלו להפריע לנו. לעומת זאת, ברגע שבריטניה, כמו שהיא מנסה להיות בשנות ה-30, היא כביכול הבוררת ההוגנת בין היהודים לערבים, אז היא גורמת לכל צד לנסות לראות מה הוא יכול להשיג מול הצד השני. זה כבר לא עובד בעניין הזה, אם אתה מנהל מסע ומתן. במקרה הזה כמובן אנחנו יודעים כמו שאמרו על הערבים המקומיים שהם לא החמיצו הזדמנות להחמיץ הזדמנות, אז הם התנגדו לכל הסכם פשרה שהוא. אבל צריך גם לומר שמהרבה בחינות במרד הערבי הגדול הם ניצחו. ב-1939-1940 הספר הלבן המפורסם, שספר לבן זה מסמך מדיניות של משרד החוץ הבריטי, נקרא ככה על שם צבע העטיפה שלו, הספר הלבן המפורסם שבעצם מסמן את נסיגת בריטניה מהצהרת בלפור, הגבלת העלייה היהודית והמון צרות אחרות, הוא נולד בגלל המרד הערבי הגדול. הערבים הפסידו טקטית במרד הערבי, אבל מבחינות רבות הם ניצחו בו. ובמצב הזה הם ניצחו בו כי היה אפשר, היה עם מי לנהל מסע ומתן, במקרה הזה עם ממשלת המנדט. אבל כשקמה מדינת ישראל, אחרי יש את מלחמות העצמאות, החלק הראשון זה המלחמה שלנו מול ערביי ארץ ישראל, החלק השני זה המלחמה מול צבאות ערב, והחלק השלישי זה כל מה שקורה אחר כך.
אחרי שהסתיימה מלחמת העצמאות הייתה נקישה המונית של הצבא, לא רק בגלל התיהורים של בן גוריון שמנסה לזרוק את כל המפמניקים, כולל אנשים מוכשרים להדהים כמו יגאל אלון. זה נבע גם בגלל שאנשים לא באו לארץ ישראל כדי להילחם. הם היו בהחלט מוכנים להילחם כמה שצריך כדי להקים את מדינת ישראל. אבל אוקיי, בנינו, סיימנו, נלחמנו, אנחנו לא באנו לפה כדי להיות חיילים. אנחנו באנו לפה כדי לבנות את הארץ. יש רק נקודה אחת, שפה אנחנו שוב חוזרים למה שאומר, שאומר ז'בוטינסקי, זה לא מספיק מה שאתה רוצה לעשות, אתה צריך לשאול את הצד השני מה השני רוצה לעשות. רק שנייה. ובשלב הזה מתחיל להיות די ברור שהשני, בטח אחרי רצח מלך ירדן אבדאללה ב-1950, המלך היחיד בערבי, המנהיג הערבי היחיד שממש רצה להגיע לשלום עם ישראל, עד כמה שאנחנו יודעים, אנחנו מבינים שזה לא הולך להיות. הערבים לא ממש מסתגלים להסכמה שלנו, ואם היה אפשר, הוויכוח בתוך היישוב מה יקרה כשנקים עצמאות, היה אפשר להניח שתהיה מלחמה או לא תהיה מלחמה, ייגמר ונוכל לבנות את הכל, מתחילים להבין שזה לא מה שהולך לקרות. עכשיו צריך לשאול מה המשמעות של זה. אז מקובל, וזה לא רק בן ישראל שהוא בא מבית ביתרי שחושב שקיר הברזל השפיע על בן גוריון, זה גם אנשים כמו אבי שליים, שהם אנטי-ציונים מובהקים, היסטוריון ישראלי לשעבר אנטי-ציוני שיושב באוקספורד, וכתב ספר שלם בשם קיר הברזל, שמבינים שהתנועה הציונית אימצה את זה. אנחנו לא יכולתי למצוא בשום מקום שבן גוריון כתב, אימצתי את תפיסת קיר הברזל כפי שכתב ז'בוטינסקי והיא מצוינת, כי טוב, בן גוריון לא היה הטיפוס הזה שייתן קרדיט לז'בוטינסקי. הם אמנם ניהלו מסע ומתן, אבל בן גוריון גם קרא לו ולדימיר היטלר. זה לא היה, לבן גוריון היה מנהיג גדול, אבל כמו הרבה מנהיגים גדולים, הוא יכל להיות מאוד מאוד קטנוני. אז הוא לא ממש נתן לו קרדיט, אבל אנחנו כן רואים את ההשפעה שלו על ההתפתחות המחשבתית. וההתפתחות המחשבתית שלו אומרת ככה, אוקיי, מה אנחנו עכשיו צריכים? מה יקרה? ובן גוריון, באחד מהדוגמאות המפורסמות, מה שידוע בתור מסמך 18 הנקודות מ-18 באוקטובר 1953, מסמך שיוצא במקרה לגמרי, דווקא כשישראל עסוקה בהשלכות של פעולת קיביה, אז הוא כותב פנימה את ההנחות של קיר הברזל. אומר ככה, ולא בלי חשש של חזרה ושיעמום, אני מוכרח עוד פעם להדגיש, שאם באמת נעמוד שוב לפני מלחמה עם הערבים, ואיש בעולם לא יוכל להבטיחנו שמלחמה זו לא תהיה, הרי כל סיכויינו לנצח, ואני מאמין בהחלט בניצחון, תלוי בכך באיזו מידה הלוחמים שלנו יעלו ברוחם, במסירותם, בחזונותם, בהתלהבותם, בחלוציותם, ולא רק באימוניהם ובזיונם, זה הביטוי אז לחימושם על הערבים. הוא כותב את זה במפורש, והוא חוזר על זה, אם במקרה סיבוב שני, הוא כותב כל הזמן על הסיבוב השני. עכשיו, הנחת, מבינים פה משהו אחד, א', אין עם מי לדבר, ב', גם בן גוריון מבין את זה, שאם אתה תביע נכונות כל הזמן להגיע לוויתורים, ילחצו עליך, ואנחנו מקבלים הרבה מאוד לחץ. היום אנחנו בדיעבד, יש את הדמיון של כביכול של שנות ה-50 כעשור זהב, דמיון שמושפע למשל מזה שבניו יורק סצנת מוזיקת הפולק השתמשה המון בשירים ישראליים. אפשר למצוא את להקת ההורגים, הלהקה המפורסמת של פיט סיגר, שרה צנה צנה, את ערבה ערבה, שהפך גם כן לשיר פולק, ואפילו היי דרומה לאילת, שמסתבר שבמקור נכתב על איזה קולחוז בבירוביג'אן, היי ג'נקויה. כל הדברים האלה מאוד פופולריים שם, אבל בואו לא נבלבל, ברמה המדינית המצב שלנו הוא די דרק,
יש אסכולה שלמה, גם אצל הבריטים, גם אצל האמריקאים, שמניחה שיש מדינות חשובות לאלן הערבים, ומדינות פחות חשובות לאלן אנחנו, המאמצים שלנו לרכוש נשק, נענים בדרך כלל בשלילה, עד שהצרפתים מסיבותיהם הם נכנסים לסיפור, ויש המון המון לחץ על ישראל לוותר. מה זה לוותר? למשל, ב-1955, בתוכנית אלפא, הבריטים והאמריקאים רוצים שאנחנו ניתן חלקים מהנגב לנאצר, כדי לחבר את מצרים לירדן. מה יקרה עם החלק של הנגב שישאר אצלנו? אז יהיה כביש. הם ייסעו מלמעלה, ואנחנו ניסע מלמטה בנקודה שקודקודי המשולש נפגשים, וככה נפסיד, והכל טוב ויפה. זאת אומרת, הנחת היסוד, כפי שניסח, שניסחו אותה כמה מדינאים אמריקאים, הייתה שלישראל יש יותר מה להפסיד. כי היא צריכה, זאת אומרת, ארצות ערב יתקיימו גם אם ישראל לא תכיר בהם. אבל ישראל אולי לא תתקיים אם ארצות ערב לא יכירו בה. אז זאת אומרת שיש יותר אינטרס לישראל, ואם לך יש יותר אינטרס, תשלם. אז ישראל כל הזמן צריכה לשלם. אז התפיסה הזאת היא נמצאת. האם הכרחי שהיו מאמצים את התפיסה של ז'בוטינסקי? התשובה היא לא, לא הכרחי. אין שום דבר שהוא בהכרח, ואם מסתכלים על האמונה של משה שרת, אז משה שרת הרבה יותר האמין שאם נלך למסע ומתן נוכל להגיע להסדרים קבועים. לעומת זאת, בן גוריון אומר, והוא מתחיל לחזור על זה, סיבוב שני, סיבוב שלישי, סיבוב רביעי. ובהתאם לזה, עכשיו מתחילים לחשוב מה עושים עם קיר הברזל הזה. הוא מאמץ לגמרי את הרעיון שאומר, בשלב הנוכחי, לדבר על שלום זה רעיון נחמד, אבל בתנאי שיהיה לנו מצב של שלום. במאמר אחר שלי קראתי, ואני מניח שמישהו ימציא את זה לפניי, קראתי את זה את ההבדל בין הסכם מייצג להסכם מייצר. הסכם מייצג אומר, זה המצב אנחנו רוצים לעשות אותו פורמלי. הסכם מייצר אומר, אין כלום, אנחנו רוצים שבעזרת ההסכם יהיה משהו חדש. אם תרצו דימוי, תסתכלו למשל על ההבדל בין זוג שמתחתן אחרי שהוא גר ביחד שנתיים, זה הסכם מייצג, יש כבר את המגורים המשותפים, יש כבר את המשק בית, הם רוצים לעשות פורמליסטיקה, אף אחד לא אומר שלא מתחדש שום דבר כשהם הופכים להיות נשואים, אבל זה המשכיות, לבין הסכם, לבין חתונה, נניח בחברה החרדית, של זוג שיצא מספר פעמים מצומצם ולא מכיר בחסידויות מסוימות ובקושי מכיר אחד את השני. זה ההבדל בין סוגי ההסכמים. אז היו כאלה, כמו משה שרת, שהאמינו שאנחנו נוכל לייצר מצב באמצעות הסכמים. בן גוריון לא האמין בזה. לכן הוא ייחס חשיבות הרבה יותר פחותה מתחילת הדרך להסכמים מול המעשים בשטח. לכן למשל, ב-1949, כשהדיקטטור קצר הימים של סוריה, חוסני זעים, מציע לקלוט פליטים תמורת חצי הכינרת ועוד כמה דברים, אז בן גוריון לא ממש מתלהב מההצעה, ותוך 3 חודשים יש עוד פוטש בסוריה וחוסני זעים מוצא את מותו, אז היה אז לתת קצת קרדיט לבן גוריון על העניין הזה. אז הוא מבין, הוא מאמץ את הרעיון שאומר, כל זמן שאנחנו נצטרך לשלם באיזה מטבע קשה על הזכות שיקירו בנו, יהיה להם אינטרס לעלות יותר ויותר, ויהיה אינטרס לעשות בעיות יותר ויותר. ואומר, ויהיה סיבוב שני, והם לא יוותרו על הסיכויים לסלק אותנו משם. השינוי הברור הוא כמובן שז'בוטינסקי מדבר על ערביי ארץ ישראל. בן גוריון מדבר כבר על כל העולם הערבי, וזאת מהסיבה שבתקופת ז'בוטינסקי אף צבא ערבי לא פלש לארץ ישראל. עכשיו מתחילים להיות מה המשמעויות של קיר הברזל. משמעות אחת ברורה זה מה שז'בוטינסקי אומר. אם הם רוצים שלום, קודם שיוותרו על השלום לא יתנהל על ידי זה שאנחנו נציע להם הזדמנות. אל תכחידו אותנו ונעשה איתכם הסכם שלום ותקבלו משהו. אלא הם יבינו, ישברו את הראש שלהם, וכשהם יגמרו לשבור את הראש, הם יבואו עם התחבושת על הראש, ויאמרו, אוקיי, בסדר, אנחנו רוצים הסכם. זאת נקודה ראשונה. אבל צריך גם עוד משמעויות. המשמעות אחת מאוד ברורה של קיר הברזל, היא שאנחנו צריכים להגן על עצמנו בעצמנו. כי אם אתה צריך לסמוך על מישהו אחר, אז אתה תלוי בעוד גורמים, ועדיין אתה לא מציב פה קיר. אתה מציב פה משהו שאפשר לפגוע בך,
באמצעות אחרים. אם נניח ארצות הברית, שוב המנדט, אם נניח אתה מציב פה את המנדט, והמנדט הוא בהתחלה פרו-ישראלי, ואז מגיעים אינטרסים והמנדט הוא פחות פרו-ישראלי. אתה מציב פה כוח צבאי של ארצות הברית, נניח, כדי להגן עליך, אז בשלב מסוים הם מגינים אליך, ובשלב מסוים דברים קורים והם לא מגינים. קחו למשל, קצת שנים, כמה שנים אחרי פטירת בן גוריון, את הפלישה הצפון וייטנאמית לדרום וייטנאם. שנתיים אחרי תום מלחמת וייטנאם, יש הסכם הגנה. האמריקאים אמורים להגן על דרום וייטנאם. לא זוכר את המסגרת הפורמלית, אבל אמורים להגן. הם סיימו את מלחמת וייטנאם, והם ערבים לקיומה של דרום וייטנאם, ואז יש פלישה של צבא צפון וייטנאם. אלא מה? שהנסיבות הפוליטיות בארצות הברית גורמות לזה שארצות הברית לא ממש מתלהבת להיכנס למלחמה שוב. זאת אומרת, כשאתה מציב קיר ברזל, אתה חייב לא להיות תלוי בזה שמישהו אחר יהיה הבנאי שלך. אתה חייב שמי שיסתכל עליך יאמר, לא משנה מה קורה, אני לא יכול לצפות לכלום. אני לא יכול לצפות לזה שאני אחרסם בתמיכה בישראל במדינה זו או אחרת, וככה ישראל תיאלץ לוותר לי. צריך להבין שאני, באמצעים צבאיים, לא יכול. ואני חושב שב-1958, בן גוריון אומר, אולי בניסוח הכי קרוב ומפורש לקיר הברזל שהוא אמר, אומר, אילו הערבים ידעו שאת ישראל אין להכחיד, כי אז יהיו אולי אנשים בין הערבים שיתחילו לחשוב כי צריך להפסיק את הברוגז הזה, ויש אולי לעשות שלום עם ישראל. סיכוי השלום עם הערבים מונח בהגברת כוחה וביטחונה של ישראל מבחינה מדינית, צבאית וכלכלית. הייתי זורק לכם את הציטוט הזה בלי לומר לכם שזה בן גוריון, או שהייתי מקריא לכם אותו קודם במקום אחת הפסקאות של ז'בוטינסקי, סביר שלא הייתם מזהים. זה אותו דבר, בדיוק אותו דבר. זה הרעיון, וזה מתחזק יותר ויותר בתפיסה הישראלית, ככל שאנחנו מבינים שהעסק לא הולך להיגמר כל כך מהר. כשנאצר עולה לשלטון, ישראל היא דווקא אופטימית, כשיש את מהפכת הקצינים החופשיים, קצת לפני שנאצר בעצם עולה לשלטון. יש מסמך של משרד החוץ מ-52, או סוף 52 או תחילת 53, שקובע שמצרים היא כבר לא מדינת אויב. למה? בגלל שלמצרים, אחרי שהם הפילו את המלך המושחת פרוק, הם התעסקו בתיקון פנימי. אני שומע פה קצת הדים של ההנחה שהמאבק נגדנו זה מאבק שמיועד דרך האפנדים, להלן המלך פרוק, כדי להסיט את המוני העם, להלן המוני העם, מהצרות האמיתיות שלהם. אבל אנחנו מקבלים את זה, ותוך כמה שנים, מהמצב שאנחנו לא רואים במצרים מדינת אויב, מגיעים למצב של מלחמת סיני, ואפשר להתווכח מפה עד מוחרתיים על השאלה מי אחראי, מי גרם, למה הייתה הידרדרות, אבל הישראלי הממוצע שגר במדינת ישראל ונתקל במאות הרוגי פידאין ושמע את ההבטחות מקהיר למחוק את מדינת ישראל ואת האמירה על מדינת ישראל כתאונה היסטורית, נדמה לי שאפשר לסלוח לו אם הוא לא קיבל בהבנה לגמרי את הרעיון שכל הסיבות הם בגלל שאנחנו התנהגנו לא יפה. אז ההבנה היא, ככל שמדינת ישראל התקדמה, אנחנו התחלנו להבין שיש פה משהו שהוא לא רק תלוי בנו. כבר התפיסה של שרת נראתה לאנשים מאוד נאיבית בגלל שהיא הייתה נאיבית. אפשר לטעון, ויש היסטוריונים כמו אייל קפקפי או אדם רז, שסוברים שהתפיסה של שרת הייתה הרבה יותר מועילה, הייתה יכולה להיות יותר מועילה משל בן גוריון, אבל מבחינת בן גוריון ואחרים, זה היה ניסיון לקחת את מה שאתה יכול להסתמך עליו, כלומר, זה שתעמוד על עצמך בכוח הנשק, או לנסות להגיע להסדר שבו בעצם אתה תאמר, אולי אני מוותר על היכולות שלי, אני לוקח פה סיכון עצום, בתקווה שהם פחות ירצו להשמיד אותי. זה לא כל כך נתפס. בן גוריון, בהרצאה אחרת שלו, הוא אומר שאנחנו לא נוכל לגרש את הערבים, ולא נוכל להשמיד אותם, והיינו מגרשים אותם, מי היינו מיישבים במקומם?
והוא אומר, אחרי, ואם יהיה סיבוב שני וננצח בו, יבוא סיבוב שלישי ורביעי וחמישי. ואז הוא מדבר כמובן על עלייה ועל הפיתוח הטכנולוגי ועל הפיתוח החברתי. אבל הרעיון אומר ככה, יש פה את מצב היסוד הבסיסי הוא, אנחנו לא יכולים לחסל את הערבים לגמרי, לעומת זאת, הערבים יש להם את התקווה לחסל אותנו, בהתאם לזה אנחנו רוצים שהם יאבדו את התקווה, והם יאבדו את התקווה כשהם יבינו שמה שהם לא עושים, זה לא מגיע לשום, לא מגיע לשום הישג. אפשר לומר, התפיסה הזאת אומצה בצורה רשמית מאוד מאוד ברורה אצל בן גוריון, כמו שאמרתי, הוא לא קרא לזה קיר הברזל, הוא גם לא נתן אישור להעלות את עצמותיו של ז'בוטינסקי לארץ, כל זמן שהוא היה ראש ממשלה, אבל בפועל הוא אימץ את זה לגמרי. והסיבה שהוא אימץ היא שזה היה לטווח הארוך, זה היה לטווח הארוך האסטרטגיה שנראתה ככזאת, שמקנה למדינת ישראל את הסיכוי הטוב יותר, בגלל שהיא אומרת, כיוון שהקבלה שלה, יש, תמיד יש באסטרטגיה מרכיבים שתלויים בנו ומרכיבים שלא. יש לאסטרטגיה המון הגדרות, הגדרה שאני מעדיף המון פעמים, זה שהיא אמנות הבחירה בין חלופות ממש גרועות. אם יש לכם חלופה מצוינת וחלופה גרועה, לא צריך אסטרטגי גדול כדי לבחור בה. אני, אפשר אפילו לשים אותי כדי לבחור. זה כמו ישעיהו ליבוביץ' אמר פעם, שאי אפשר לשאול מחשב מה עדיף לאכול גלידה או למות למען קיסר יפן, כי מבחינת המחשב שתי השאלות הן לא מוחשיות באותה מידה. אבל לעומת זאת, לא צריך להיות אסטרטג גדול כדי להחליט שאני מעדיף היום לאכול גלידה מאשר למות למען קיסר יפן. כמובן, כיוון שאני לא יפני בשנות ה-40, אולי התשובה הייתה אז הפוכה. אז האסטרטגיה היא, תמיד היה לנו בעיה. אנחנו רוצים, בהנחת היסוד של מדינת ישראל, היא רוצה לחיות בשקט. שוב, אני לא מתווכח עם, כרגע עם אלה שיתנו שהמדיניות אגרסיבית והיה אפשר לעשות משהו אחר. אבל התפיסה של מדינת ישראל אומרת שהיא מדינה בתפיסתה שוחרת שלום. יכול להיות שהתנאי שלום שלהם אפשר לטעון, יש כאלה שטוענים שהם לא ריאליים, לא רלוונטי לענייני. מה שרלוונטי הוא שבמצב הזה אתה צריך לבחור. האם אתה תסמוך על זה שהצד השני הוא שוחר שלום, או שאתה לא תסמוך על זה, ואתה תבנה את הכוח שלך בצורה שבין אם הוא שוחר שלום, ובין אם הוא לא שוחר שלום, אז לא יהיה לו מה לעשות. הוויכוח הזה הוא בעצם ויכוח שנמשך הרבה מאוד זמן במדיניות, באסטרטגיה הישראלית. אפשר לטעון שמלחמת יום כיפור היא ניצחונו הגדול ביותר של קיר הברזל. מצרים וסוריה תוקפות אותנו במצב האופטימי ביותר מבחינתם, סליחה, ועדיין בסוף המלחמה מבחינה טקטית, אנחנו נמצאים די קרוב לדמשק ולא רחוק מקהיר. כמובן, המצרים מסתכלים על המלחמה בצדק מבחינתם בתור ניצחון, כי מה שהם מסתכלים זה לא כמה הרוגים הם נהרגו להם, ולא איך הם סיימו את המלחמה, אלא מה קרה אחר כך. ומה שקרה אחר כך זה שהם קיבלו את סיני. בניגוד לסוריה שקיבלה את קונטרה, וגם זה לא באמת היה צריך לתת להם. אבל מה קרה? למה מצרים מתכננת את המלחמה ככה? מצרים מתכננת את המלחמה ככה, רגע, שנייה, אני מבין שיש פה בעיה. מי שומע אותי? אין שום בעיה, שומעים אותך נהדר. אוקיי, פשוט קפצו כמה אנשים ואומרים שלא שומעים אותי בצד. כאילו קטעים מקוטעים, לא שמעו ברצף. יכול להיות שזה בעיה אצלכם במקום אצל המרצה, כי שומעים אותו נהדר אצל כל השאר. אני מחזק. קודם הייתה בעיה למשך איזה חצי דקה לא שמעו אותך, עכשיו שומעים. אם תוכל רק לחזור על המשפטים האחרונים. המשפטים האחרונים, אז אני אחזור, אני אמרתי שמבחינות מסוימות אפשר לומר שמלחמת יום כיפור הייתה הדגמה מצוינת לקיר הברזל. התנאי פתיחה שלה היו טובים
למצרים ולסורים בצורה שלא תאומן. אבל שלושה שבועות אחר כך אנחנו כבר מאיימים על דמשק ונמצאים לא רחוק מקהיר. המצרים אמנם רואים את בצדק מבחינתם את מלחמת יום כיפור כניצחון גדול, כי הם לא מסתכלים על השאלה כמה הם נהרגו להם, אלא מה הם השיגו בסוף, ומה הם השיגו בסוף זה את סיני. אבל בניגוד לסורים שקיבלו את קונטרה, וגם זה באמת לא היה באמת צריך לתת להם. אבל הנקודה פה היא גם כן איך מקבלים את סיני ומה. אשתו של סדאט טענה שהוא לא היה יכול לעשות שלום לפני שהוא עשה מלחמה, בגלל שלא היה יוצא מזה בחיים. אנחנו יודעים שהוא גם מזה לא יצא בחיים גם ככה. אבל הנקודה היא תמיד היעדים. כשנאצר ב-67 הוא מדבר על השמדת מדינת ישראל. ב-73 סדאט כבר מתכנן מערכה הרבה הרבה יותר מוגבלת, כי הוא מבין שאי אפשר להשמיד. ואחרי זה, בסופו של דבר לוקח לו עוד כמה שנים ושני הסכמי ביניים, הסכם ביניים, הסכם הפרדת הכוחות של רבין ב-75, שאז מדינת ישראל ומצרים מתחייבות לא להילחם אחת בשנייה, זה צריך לא לשכוח את זה, שזה שלב חשוב וחיוני להסכם השלום מול מצרים, ומצרים בעצם קורא בדיוק התסריט שז'בוטינסקי אומר, אחרי שהם יבינו שאי אפשר להשמיד אותנו, ואפילו בתנאים הכי טובים, לא רק אי אפשר להשמיד, גם הם לא מצליחים להגיע אפילו למצרי המיטלה, שזה לפי התוכניות הקטנות היה היעד שלהם, אז הם באים ומקבלים ויתורים הדדיים. מה שאוסנת כתבה על פסטת בן גוריון שהייתה בנשיא 11 באוקטובר? אני שומע מישהו מדבר בקע. אז עושים ויתורים הדדיים. אפשר להתווכח כמובן על השאלה האם היה אפשר לוותר פחות, האם בגין ניהל את המסע ומתן טוב או לא טוב, אבל זה לא רלוונטי לענייננו. זה ענייננו שקרה עם מצרים הרעיון הזה, של ככל שעבר הזמן, נאצר רצה, כבר דיבר לפחות בגלוי על זה שהוא רוצה להשמיד אותנו, לא משנה האם הוא באמת חשב שהוא יכול או לא, אבל הוא דיבר, ולא סתם צריך לא לזלזל בחזון, לא שלנו ולא של אחרים. סדאט כבר לא חושב שהוא יכול להשמיד אותנו, ואחרי שהוא נכשל, מה זה נכשל? מצליח בדברים שלו, אבל אפילו ההישגים מוגבלים ביום כיפור, בסופו של דבר מגיעים למסע ומתן עם ויתורים הדדיים, ששורד לא קצת. הנקודה היא אבל שעדיין התפיסה של קיר הברזל היא גם כן תמיד, גם בשיא הצלחתה כביכול היא עדיין תמיד תחת מתקפה. כי התפיסה של קיר הברזל היא גם תפיסה מאוד מעצבנת. היא אומרת זה לא בידיים שלנו, זה לא משנה מה נעשה. ואז אנשים אומרים, רגע, אולי זה כן בידיים שלנו, אולי אנחנו לא מתאמצים, אולי הבעיה היא שאם נעשה את זה אחרת, אז יהיו דברים שיתרחשו אחרת, ואנחנו רואים שיש מאבק בחשיבה האסטרטגית הישראלית בין קיר הברזל לתפיסה אחרת, למה שאני קראתי, תפיסת ההסכם המייצר. אנחנו רואים למשל את הסכמים ש... הדוגמה הקיצונית אולי הכי הרבה זה ההסכם שלום, עליו השלום שהיה לנו עם לבנון, שהוא לא שיקף את זה שלא נלחמים בלבנון או אפילו זה. מנחנו שאם יש, אנחנו תופסים את הבריונים הכי חזקים בסביבה לדעתנו, ואנחנו נמליך אותם, והם יחתמו לנו על הסכם, אז יהיה שקט פה. לא קרה. וזה אותם האנשים שחתמו על ההסכם שלום עם מצרים, חתמו על הסכם השלום עם ירדן. ככה שצריך לומר שבשום נקודה שהיא, אין לנו שליטה מוחלטת. וזה ממשיך הלאה כשזה מגיע להסכם אוסלו. מי שהולך וקורא את כותרות העיתונים ואת מזרח תיכון חדש ואת הספרים אחרים, ברור לו לחלוטין שכבר, או כמו שאמר ראש הממשלה רבין ביוד א' באדר תשנ"ד בטקס בתל חי, אני חושב שזה היה בנ"ד, שאומר שעד עכשיו אנחנו אמרנו טוב למות ביד ארצנו, עכשיו אנחנו אומרים טוב לחיות ביד ארצנו. אמנם אפשר למצוא את זה כבר בגיבור חידה של אוריאל אופק, שיצא ב-1970, אבל הרעיון אומר, כבר לא העניין, אנחנו לא צריכים כבר להיאבק בלי עד אינסוף, כי נוכל להגיע להסכמים, ונוכל בעזרת ההסכמים לסדר הכל. על מידת ההצלחה של זה, אני חושב, כל אחד יכול להביע את דעתו בפני עצמו. ובהתאם לזה, אחרי זמן שבו תקופה קצרה, בערך
עשור, אפילו פחות, שבו הנחנו שהשאלה היא לא מה הצד השני יכול או חושב שהוא יכול, אלא אם איך לגרום לו לרצות משהו בלי לוותר על היכולות שלו, אז אנחנו זנחנו את זה. בתחילת 2001, סגן הרמטכ"ל יעלון, דאז, אמר שהמטרה של... שהמטרה של... סליחה. שהמטרה של המסע, של, של, של האימות המוגבל, כפי שאנחנו קוראים לו, הוא ייגמר בסוף בהסכם בצורה זו או אחרת, והמטרה שלנו זה להביא את ערפאת להסכם בתנאים הטובים יותר. כמה זמן אחרי זה, החלטנו שזה כנראה לא רעיון כל כך טוב, כי הבנו שאולי לערפאת יש מטרות שהן לא מסתדרות בדיוק עם הרעיון של להגיע להסכם, וחזרנו אחורה, אנחנו ניתן לו בראש עד שימאס, וכשימאס לו, נקווה שיהיה משהו. באחת מגרסאות פקודת חומת מגן, כתוב שאחד התנאים הוא ליצור תנאים למסע ומתן מדיני. זה באמת, מי שיוכל לראות את הפקודות ימצא את זה. עד היום אנחנו מחפשים את המסע ומתן, איזה תנאים חומת מגן יצר. התשובה היא שהוא יצר רק תנאי אחד. הוא יצר, אחרי שערפאת היה משוכנע שמדובר בקורי עכביש אם לשאול ביטוי מנסראללה, ואחרי שמרואן ברגותי היה, אמר במפורש שהוא יכה בנו ויהרוג בנו עד שימאס לנו ונסתלק, אז מה שקורה הוא שבסוף נמאס לנו, ובאנו להבהיר להם שהם לא יוכלו לעשות את זה, ובגלל זה מרואן ברגותי גר עד היום במלון על חשבון משלם, מאובטח מאוד עם סורגים, על חשבון משלם המיסים הישראלי. כי התפיסה חוזרת לומר, חבר'ה, אנחנו כבר לא נסתמך על ערבויות בינלאומיות, תזכרו את הדיבור על תחנות ההתראה האמריקאיות שאמורות להגן עלינו, ולאן הדיבור הזה נעלם בשנים האחרונות, אלא אנחנו נסתמך רק על עצמנו. הדיבור למשל על הוויתור, התקופה שבה בישראל היו מוכנים לוותר על בקעת הירדן, מול התקופה שבה לא היו מוכנים, זה מעיד על הוויכוח האסטרטגי הזה שהלך ונמשך. אני חושב שאפשר לומר שבמיוחד אחרי לבנון השנייה, המדיניות הישראלית היא בסופו של דבר חזרה לקיר הברזל. אפשר לדבר על הסרבנות של אבו מאזן, אפשר לדבר על הרבה דברים, אבל הרעיון הבסיסי של ההתעקשות הישראלית מאז היא שוב חוזרת לעניין של ביטחון בידינו. צריך לומר גם כן שכשאנחנו רואים מה קורה היום, בטח כשיש את תקופת הקורונה ואנשים מסתכלים ויש לא מעט אנשים שאומרים, אוקיי, יש הישגי מדיניות חוץ, אבל מה קורה פה בארץ, אז שאפשר אפילו כמעט לחשוב שאנחנו נמצאים בהיפוך של אמירתו של קיסינג'ר. שקיסינג'ר טען שלישראל, לפחות אומרים שהוא טען, שלישראל אין מדיניות חוץ, רק מדיניות פנים. אני לאחרונה שמעתי מישהו שאומר לי שלישראל אין מדיניות פנים, יש רק מדיניות חוץ. אבל המדיניות חוץ היא חלק מהרעיון הזה, של השגת תמיכה, של חיזוק המעמד, מה שאומר, הגברת כוחה וביטחונה של ישראל מבחינה צבאית, מדינית וכלכלית, כמובן, על השאלה של איך מאזנים בין זה לבין מדיניות חוץ, זה מעבר ליכולת שלי. הדבר האחרון שאני אומר, רק אחרי התייחסות אחת להערה שיש לי פה בצד, שההערה אומרת ככה, סדאת הבין בתחילת שנת 70 שהוא לא יכול להשמיד ופנה למסע ומתן, קיר הברזל של גולדה היה קשיח מדי, אני חושב שזה קצת מסובך יותר. מה שסדאת הציע לנו ב-71, שום ממשלה ישראלית עד היום, חוץ מממשלת אולמרט, לא היה מוכנה אליו, זה כלל גם זכות השיבה כתנאי בסיסי למסע ומתן, והתנהל מסע ומתן סודי, שכשהוא הפסיק בספטמבר, זה היה בגלל הבחירות, בספטמבר 73, ודיברו על זה שהוא יתחדש אחרי הבחירות. זאת אומרת, גם לסדאת הייתה את האופציה של להמשיך ולחכות שאולי הוא יקבל חלקים מסיני, אבל אני חושב שג'יהאן סדאת צדקה פה, והוא לא יכול היה לוותר, כי אם הוא היה ניגש באותו זמן מעמדה של חולשה כביכול, זאת אומרת מעמדה של הובסתי ב-67 ולא עשיתי כלום, אז לא היו נותנים לו. הדבר האחרון לפני, לפני העניין עם, לפני השאלות והסיכום, זה הסיפור של איראן, שאיראן היא כביכול, מה זה כביכול? היא לא לגמרי מסתדרת בסיפור. עובדה, אנחנו לא בחרנו את ההתמודדות מולה בעצמנו, ניסינו להפעיל לחץ בינלאומי.
שלא עבד כל כך טוב בחלק מהדברים, ועבד יותר טוב בחלק אחר. אני חושב שפה זה מגיע לעובדה שכל אסטרטגיה יש לה מגבלות. בסופו של דבר, אנחנו אולי מעצמה אזורית, אבל לא הכל אפשר לעשות את זה בעצמו. השמדנו את הכור הסורי, השמדנו את הכור העיראקי, כי היה כור אחד כזה. כשאנחנו מגיעים למצב שבאיראן, אנחנו מסתכלים ואומרים, אין לנו פתרון מלא, והיה להם הרבה מאוד מפעלים והיו הרבה דברים, כנראה, שוב, אני לא חשוף לאיזה מידע סודי פה, לכן אני יכול לדבר, אבל ההשערה שלי שאיראן היא באמת לא מסתדרת, מהסיבה הפשוטה שלא הצלחנו לעמוד בה לבדנו, ביכולת השלילת יכולת הגרעין שלה. אז לכן ניסינו ככל יכולתנו לגייס מדינות אחרות ולהסתמך עליהם, כי מה שאי אפשר לא מצליח לעשות בתיאוריה הבסיסית שלך, אתה עושה במשהו אחר. וזה גם המקום שצריך לומר על כל אסטרטגיה, אין אף אסטרטגיה שנכונה ב-100%. תמיד היא נכונה ב-80%, יש לכם מזל אולי קצת יותר, אבל תמיד יהיו מקרים חריגים שתצטרכו לעשות משהו אחר. אבל בסופו של דבר, לאורך הדורות, 100 שנה כמעט, 97 שנה עד היום, אנחנו רואים המשכיות מאוד עקבית בסיפור קיר הברזל. אנחנו רואים את הרעיון שהוא מועלה על ידי ז'בוטינסקי עוד לפני שהיישוב בארץ ישראל מסכים לקבל שיש פה מלחמה רצינית, מאבק לאומי. אנחנו רואים את בן גוריון ובעצם את הממסד הישראלי מאמצים אותו כהנחת היסוד, לומר, הדרך שלנו להגיע לשלום היא רק אם יהיה ברור שאנחנו מסתדרים פה יפה גם בלי שלום, זאת אומרת, אנחנו נוכל לקבל שלום רק אם הוא לא יהיה הכרחי לנו. כי אם הוא יהיה הכרחי לנו, הצד השני לא ייתן לנו. תמיד היה על זה ויכוחים בעוצמה משתנה, היו תקופות שהתפיסה הישראלית ניסתה לחרוג מזה, אבל בסופו של דבר, עד היום אנחנו עדיין חוזרים לרעיון הבסיסי הזה של קיר הברזל, לטוב ולרע, יש שופטים את זה כמו אבי שליים לרע, יש שופטים את זה כמוני לטוב, אבל התפיסה הזאת מחזיקה בעצם את הרעיונות הבסיסיים של הביטחון של מדינת ישראל עד היום. עד כאן, שאלות. אני רוצה לשאול ולהתייחס. שומעים אותי? שומעים, אתה רשאי. כן. ראשית היה מעניין, אבל בהחלט גם מאתגר. אני חושב שצריכים להשלים את התמונה לגבי תוצאות מלחמת יום הכיפורים. אני חושב שבתפיסת קיר הברזל יש לא מעט דוגמאות לפרצות בגישה הזאת, ואני לא חושב, וחוקרים רבים אומרים כך, שללא 2,700 ההרוגים שלנו, הפצועים, אלפי הפצועים, הלומי הקרב, ישראל לא הייתה ניגשת להסכם שלום, כאשר היא בכל זאת החזיקה את כל סיני, היא לא הייתה השבר בחברה הישראלית, קרב את ישראל להבין את מגבלות הכוח ולרצות גם לרצות בשלום, לרצות באמת, באמת לרצות בשלום. נקודה נוספת, אני יושב כאן בקיבוץ נרעם על גבול רצועת עזה, יש גדר ברזל, יש קיר ברזל, יש חומת ברזל, יש מוטות ברזל, יש הכל ברזל, אני לא רואה את התפיסה של קיר הברזל שכאן מסייעת לנו לא לחטוף מבצעים כל כמה שנים וטפטופים כל מספר חודשים. כך שישראל גם מבינה את מגבלת הכוח, ואף מנהיג מאז 2000, ורוב ההנהגה אנחנו יודעים היו בידי הגאון הנוכחי, וגם שרי הביטחון לא פעלו בצורה, לא גרסו שיש להיכנס ולכבוש את עזה ולשבת שם מחדש. כך שבכל התפיסה של קיר הברזל שהוא יבטיח את ביטחוננו, אני בספק, אבל הערה יותר מהותית לגבי המאמר עצמו, בהחלט אני מקבל את התפיסה של, בסופו של דבר, התפיסה של ז'בוטינסקי של קיר ברזל הביאה לכך שיש לנו, יש לנו מדינה, אבל אתה בעצמך אמרת שאנחנו צריכים להיות, אנחנו צריכים להיות אדונים לעצמנו ולבנות בעצמנו את כוחנו. מי שבנה את הכוח העיקרי שנסע במלחמת העצמאות, לא היו החוגים של ז'בוטינסקי, אלא החוגים שהנהיגו את היישוב.
אז התפיסה הייתה של קיר ברזל. עיקר הביצוע נפל על ידי השמאל, שכבר בשנות ה-20 דיבר על כוח הגנה עצמי, כאשר במאמר של קיר הברזל מדובר על חסם. מיכה, אני אלץ לעצור אותך ולשאול אותך מה השאלה. אנחנו קצת צריכים להגיע לשאלה בסוף. כן, השאלה בסוף היא שהאם המרצה לא מכיר בכך שיש גם מגבלות, והיו גם לאורך ההיסטוריה מגבלות בתפיסה של קיר הברזל, והיא לא תמיד סיפקה את כל הסחורה. תודה. אני חושב שאמרתי כבר, לפני שתי דקות, שאין אף סטרטגיה אחת שנכונה בכל המקרים. חלק מהדברים האחרים, אני לא, כיוון שלא הכל היה פה שאלה, אלא במידה הערה גדולה, אז לא להכל אני חייב לי, יש לי מה לומר. זאת אומרת, למשל, יום כיפור אפשר שכן או שלא, אבל אני כן אומר משהו אחד שהוא מאוד רלוונטי לעניין עזה, קיר הברזל זה מדיניות הגנתית. זה לא אומר אנחנו הולכים לכבוש את כל העולם. השאלה של ישראל, יש לי גם מאמר על תפיסות הביטחון של ישראל, נקרא מחיר גבוה לדמנו בבין הכתבים, כתבת של צהל, אפשר להרחיב שם, אבל הרעיון של קיר הברזל, כפי שז'בוטינסקי ניסח אותו ואחרים אומרים, הוא רעיון די הגנתי. הוא אומר, אנחנו הולכים לשים קיר שהם ישברו עליו את הראש עד שימאס להם באיזשהו שלב. החיסרון כמובן הוא שגם לנו עלול להימאס באיזשהו שלב. השאלה כמובן של האם הציבור חושב שהמלחמה מוצדקת. אבל אני לא מצליח לראות קשר בין זה לגבי השאלה האם לכבוש את עזה, כי השאלה אם לכבוש את עזה היא לא קשורה כלל לרעיון של קיר הברזל, היא שאלה קשורה לגבי שיקולים אסטרטגיים אחרים. אני כן אומר למה שבעיניי הסיבה שישראל לא רוצה לכבוש את עזה היום, קשורה חוץ מלעניין הדמוגרפי, גם לעניין של השאלה של אם כבר יצאנו מעזה ב-2005, הסיפור של ההפרדה בין עזה ליהודה ושומרון. ונראה לי שלא במקרה, באזור עופרת יצוקה, אם אני זוכר, אז ציפי לבני, שתפקידה כשרת החוץ נדמה לי אז, תסלחו לי, זה 10 שנים, זה קרוב מדי בשבילי כהיסטוריון לזכור דברים, אז היא רצתה, הציעה דווקא, שנכבוש את הרצועה ונעביר אותה לאבו מאזן. אז הרעיון הזה מבוסס על תפיסה מאוד מסוימת של איך צריך להיות הפתרון לסכסוך, והוא נדחה כי הגורמים המחליטים חשבו שהם מעדיפים משהו אחר. זאת אומרת שהתפיסה של האם לישראל טוב יותר שחמאס יישב שם מאשר שאבו מאזן יישב שם. כמו שאמרתי, בהתחלה כבר, המטרה שלי היא לא להראות את ז'בוטינסקי כנביא יודע כל או לתת קרדיט למישהו אחד אחר, היא לדבר על הרעיון והשפעתו לאורך התקופה, ולכן אני לא רואה בעיה מיוחדת לא עם זה שהוא לא מושלם, כמו שאמרתי הוא באמת לא מושלם, אני דיברתי על איך הוא השפיע, וגם אני לא חושב שזה בסופו של דבר, השאלה של האסטרטגיה הישראלית מול עזה היא קצת היא לא מנותקת לגמרי משאלת קיר הברזל, אבל כרגע ההשלכות שלה הן שאלות לגבי מדיניות התקפית ולא אסטרטגיה הגנתית. תודה רבה. כן, עכשיו אני. יפה, שמואל שהצטרפת אלינו דקה אחת, כבר אני אשים אותך פה שיראו אותך. כן. בבקשה, שמואל, שאל את שאלתך. כן, בעצם רציתי לשאול אותך, אני מכיר את עבודת על קיר הברזל, אני במקרה לפני מספר שנים ישבתי אפילו אצלכם בארכיון ז'בוטינסקי במצודת זה, וקראתי דווקא את הגרסה העברית של העבודה הזו, למרות שאני יודע גם רוסית ויכול לקרוא את זה במקור רוסי, ואני רוצה לשאול אותך, האם אנחנו יכולים לדבר על כך שבעצם בעבודה הזו, באיזשהו מקום, זאב ז'בוטינסקי הניח בסיס לצורה כזו או אחרת של מדינה אחת משותפת, אולי אפילו מדינה פדרטיבית משותפת, ולמעשה הניח יסוד לאיזשהו פתרון של בעיה ישראלית ערבית בארץ ישראל? אולי אנשי שמאל רדיקליים לא תמיד ככה יבינו את זה, אבל לפחות אני הצלחתי
להוציא מעבודת על קיר הברזל דווקא את הנקודה הזו, שהוא דווקא כן חתר לאיזשהו פתרון של מדינה אחת. תודה. אני חושב שבשביל זה יהיה כדאי לך ללכת דווקא לא לקיר הברזל, אלא למקומות אחרים בכתבי ז'בוטינסקי, שבהם הוא מציג תפיסות שלו, שכמו שאמרתי, כמו שרמזתי קודם, לא תמיד הימין וגם לא תמיד השמאל יאהבו אותם. הסיפור של על קיר הברזל בעיניי הוא הרבה פחות עם התוכניות. הוא זורק איזה משפט או שניים על הערבים, אבל לא תמצא למשל את האמירה שלו על הנשיא וראש הממשלה, אמירה מפורסמת. אתה לא תמצא אותה שם, שנייה אחת. לא תמצא את האמירה המפורסמת שלו על הנשיא הערבי וראש הממשלה היהודי בעל קיר הברזל, כי על קיר הברזל זה מאמר שמבקש לזרוק רעיון מרכזי אחד. ואת הרעיון המרכזי הזה עליו דיברנו, על הרעיון של התפיסה של ז'בוטינסקי לגבי איך תראה המדינה, זה רעיון אחר לחלוטין, זאת אומרת, יש לו רמז קטן בעל קיר הברזל, אבל אני חושב שעל קיר הברזל יכול להיות נקודת מוצא, אבל יש דיונים הרבה יותר רחבים במקומות אחרים בכתבי ז'בוטינסקי. שמואל? כן. קיבלת תשובה? כן, תודה רבה. אוקיי. יש עוד שאלות? כן, לי יש שאלה. בוא נראה. כן. ז'בוטינסקי דיבר על חברה משותפת עם הערבים במאמר של קיר הברזל. איך זה מסתדר היום שאנחנו עם כובש שמחזיק תחתיו עם כבוש? אני חושב לא נראה לי שז'בוטינסקי היה לגמרי מרוצה מהמצב היום, אבל אני חושב שהשאלה אם הוא היה חושב, מה הוא היה חושב שצריך לעשות עם יהודה ושומרון, היא שאלה שלא נראה לי שתקבל עליה תשובה טובה מהמאמר בעצמו. האידיאל שלו הוא כמו שהוא אומר, שאם נחזור שנייה, אני אפתח שוב את המאמר, רק אז יתחילו הם לשאת ולתת עמנו ביושר בשאלות מעשיות כגון ערובה נגד גירוש מן הארץ, או בעניין שיווי זכויות, או בעניין ישות עצמית לאומית, אני תמה אם הוא התכוון לאוטונומיה פה, ואני מאמין ומקווה שאז נוכל לתת להם ערובות כאלה שתרגנה אותם, ושני עמים יוכלו לחיות זה בצד זה משלום ומתום יחסי הגינות. השאלה מה יקרה עד אז, זה השאלה מה ז'בוטינסקי היה חושב שצריך לקרות עד שיגיע המצב הזה, היא שאלה די פתוחה שם. אני לא יודע לענות. השערה שלי, כמו שאמרתי, אני משער שהוא היה מוצא במקום שבו לא הימין ולא השמאל היו לגמרי מרוצים ממנו, אבל אני לא באמת יודע לענות על זה. טוב, אנחנו יש לנו זמן לשאלה אחת נוספת אחרונה, לפני שאנחנו מסכמים, אם יש שאלה. אם אין, אנחנו פשוט ככה נסכם. גדעון רצה לעלות שוב לומר מספר מילים. אז כמעט כבר צהריים טובים, לא לפני צהריים טובים, ומאחר שאני מבין שנקטעתי קודם במהלך הדברים, אז אני רוצה שוב להודות לך, יגיל, על ההצטרפות אלינו. אם קודם ניבטתי שתהיה הרצאה, או הערכתי שתהיה הרצאה מרתקת, אתה הצלחת לקרוך בהרצאה את קיר הברזל, יחד עם אקטואליה בת זמננו דרך מלחמת יום הכיפורים, ובהחלט פרסת יריעה מאוד מאוד רחבה ומעניינת, אז המון המון תודה לך. ציינתי בראשית דבריי שהמפגש האחרון בינינו התרחש בהרצאה שנסעת בכנס תל חי, בתחילת מרץ האחרון, הפרה-היסטוריה של הסגר הראשון, נסעת הרצאה מרתקת מסגרת כנס 100 שנה לתל חי, שחיברה בין טרומפלדור לז'בוטינסקי, והגעגועים שלנו להרצאות של פעם, לא רק להרצאות בזום, הם געגועים שאנחנו מתגעגעים לקהל ולראות את הקהל, ויחד עם זאת מסתבר שדווקא הזום, דווקא המשבר הזה ייצר הרבה מאוד הזדמנויות, כפי שפגשנו את מיכאל מקיבוץ נרעם ואת אריה ושמואל מרחבי הארץ, אנחנו ככה פוגשים במהלך המפגשים בזום, וכבר מאחורינו למעלה מ-70 מפגשים מאז ראשית מרץ, מסגרת פרויקט ג'אבו ברשת, את חנה מאילת ואת חיים מקריית שמונה,
וזה היתרון של המפגשים ברשת. בהשלמה קצרה לדבריך, וממש בהשלמה קצרה, אני רוצה לציין כמה הבלחות שעלו לי תוך כדי. הזכרת את בן גוריון ובצדק, ושוב, יש ויכוח האם בתפיסת הביטחון של בן גוריון, תפיסת הביטחון של ישראל, הוא אימץ את רעיונותיו של ז'בוטינסקי. אני לא אכנס וארחיב בנושא הזה, אני רק רוצה לציין שממש בימים אלו אנחנו מציינים 86 שנים לפסגת לונדון, סדרת המפגשים, סדרת 16 המפגשים החשאיים שהתרחשו בלונדון, בין ז'בוטינסקי לבין בן גוריון, שני היריבים המרים שפנחס רוטנברג, מייסד חברת החשמל, ידידו של ז'בוטינסקי, עוד מתקופת ההגנה העצמית ברוסיה, בראשית המאה הקודמת, תיווך והפגיש ביניהם. ב-16 מפגשים הללו, בן גוריון וז'בוטינסקי גילו האחד את השני, כך לפחות העיד בן גוריון. בן גוריון אפילו כעדותו של א' ב' ישוע, הכין חביתה לז'בוטינסקי באחד המפגשים, והם אף הגיעו להסכמות בסוף אוקטובר 1934, אבל המשאל שהתרחש בארץ הכשיל את שני ההסכמים שהגיעו אליהם, ומאז ועד היום אנחנו אולי חווים את השסע שהולך ומתרחב לצערנו בעם. אנחנו לא ניכנס לשאלות פוליטיות, אבל בהקשר של שוויון זכויות ויחסו של ז'בוטינסקי לערבים, אני מבקש לציין שכפי שהעיד ז'בוטינסקי בפתח המאמר על קיר הברזל, יחסו לערבים, שיחסו לערבים הוא כיחסו, יחס שוויון עדיף, שוויון נפש עדיף, ושהוא איננו שונא ערבים, אז גם במאמרים אחרים, דוגמת המאמר תשובתנו, הוא מתייחס לשוויון זכויות גמור, מוחלט ומושלם, ללא יוצא מן הכלל, לא שום יוצא מן הכלל, גם לשפות וגם לאומות, ובמאמרים אחרים הוא מתייחס לנושא של שוויון זכויות מלא, גם לשפות וגם לאומות, כולל אוטונומיה, כאשר ממש לפני כשנה, נכחנו במשלחת מטעם מכון ז'בוטינסקי באוניברסיטת ירוסלבל ברוסיה, ששם הוא כתב מאמר על השלטון עצמי של מיעוט לאומי, שבו הרחיב את כל הנושא הזה, אבל במאמר הוא תבע זכויות לאוטונומיה ליהודי רוסיה, מאמר שהוא כתב ב-1906. הסיום שלי יהיה ברוח של חיבור אפילו הפוך על הפוך למלחמת יום הכיפורים. אתה ציינת קיר הברזל ואת ההקשר של קיר הברזל ומלחמת יום הכיפורים, אז הבלחה שצצה לי תוך כדי הדברים שקשורה בדמותו של אברהם ארנן. אברהם ארנן מייסד סיירת מטכ"ל שכמפקד הבסיס הצפוני של יחידה 154 של חיל המודיעין, החליט באמצע שנות ה-50 והצליח ב-1957 לחולל מהלך נגד הזרם ולהקים את סיירת מטכ"ל כקיר ברזל של מודיעין, שייצר מודיעין כחול לבן, לא תלוי בסוכנים או במודיעין ערבים, שעליהם אי אפשר היה לסמוך. ואני מזכיר את אברהם ארנן, משום שאברהם ארנן, שהוא כבר אלוף משנה ותיק, בכיר בתפקידים, מפקד סיירת מטכ"ל, מפקד יחידה טכנולוגית, רמ"ח איסוף לשעבר, התייצב בבוקר ה-7 באוקטובר 1973, היום השני למלחמה, בפיקוד צפון, אצל קצין המודיעין של פיקוד צפון, חגי מן, והתנדב לכל תפקיד ושימש כעוזר כמן, החל בהדבקת מפות וסיוע בערכות מצב, ותרם תרומה עזה ומשמעותית. אז ברוח הזו של החיבורים, אני רוצה באמת להודות לך בהוקרה, יגיל, שאני רואה בך גם חבר וגם שותף, וגם למען הכנות, איש מילואים שלי לשעבר, מחלקת היסטוריה שבה אתה ממשיך כאיש מילואים. אנחנו מקווים להמשך השותפות והדרך איתך, ולכם הצופים, שמחים שהייתם איתנו עד עכשיו, ותודה גם לכל אלו שהמשיכו, למרות שחלק נשרו בדרך. הזדמנות נוספת להגיד תודה לאמיר הרשקוביץ, מנהל המוזיאון שלנו, שמרכז את פרויקט ההרצאות ברשת, ולקרוא לכם להצטרף אלינו גם להרצאות הנוספות, גם לדף הפייסבוק, וגם לאתר מכון ז'בוטינסקי, ששם תוכלו לדלות חומר, ולמרות הסגר, אנחנו במתכונת החירום, גם הארכיון ממשיך לתת מענה לשאלות, ואנחנו ממשיכים במתכונת של ההרצאות ברשת. אז תודה רבה לכולכם, אחרי חג שמח, בריאות ותודה רבה.